אסתי גינסבורג מצטלמת לשער עיתון לאישה ומציגה את הקולקציה החדשה של טאג וומן. גינסבורג, חיילת טריה, מספרת על השירות הצבאי ואיך הייתה משכנעת את בר רפאלי להתגייס. קיים המושג טיפוח ויופי בעולם הצהלי? זה לא מעניין אותי שאני מגיעה לשם. אני יכולה לכמה ימים לא להתעסק באיך אני נראית ומה אני לובשת. איך עברה הטירונות? הטירונות הייתה קשה, אבל עברתי את זה. את ציפית שככה זה יהיה? לא ציפיתי לשום דבר, לא ידעתי מה יהיה ולא ידעתי למה לצפות, אבל הגעתי והיה לי מאוד קשה ואני צריכה שעברתי את זה. עכשיו אני הולכת להיות במצג חילות בתל השומר, להסביר לתיכוניסטים למה כדאי להם להתגייס. מה היית אומרת לבר רפאלי שבחרה לא לשרת? הייתי אומרת שכדאי להם להתגייס, שזה דבר חשוב, ואתה יכול לבחור לתרום ולעזור ולהיות חלק מהמדינה כמו כולם. אז למה דווקא למדינה? כי זאת חובה להתגייס, זה לא בחירה, וצריך לעשות את מה שחייבים לעשות. ויש מיליון דברים שאני לא רוצה לעשות ואני עושה, כי אני צריכה. דברים שאני מאמינה בהם, זה ערכים שאני גדלתי עליהם, וזהו. Stand up and fight! You're in the army now! הצטלמת כרגע לאיזשהו סרט? קוראים לו 12, שג'ול שומאכר ביים אותו. צילמו את זה בניו יורק, והיה ממש כיף. אני משחקת מישהי שהיא מניפולטיבית ויפה ומקובלת ומישהי משחקה כזו. מה את הכי אוהבת בחגים לעשות? אני מתה על החגים, אבל אני פשוט אוהבת להיות בבית. כי סוף סוף להיות בבית ולישון ולהיות עם המשפחה שלי.